ליטל? היי. היי. הבאתי את המדים. כן, אני רואה. אני דוד, הרופא. היי, דוקטור דוד. את יכולה לקרוא לי מחפשת 45. מה? לא ידעתי שדברים כאלה קורים באמת. חשבתי שתהי... סליחה. לא חשבתי שתהי כל כך יפה. תודה. אמרת שנלך למלון. לא שאני ממהר כל כך, בעצם קצת. יש לי ניתוח ב3. עבר ניתוח? לא. אני המנתח. אתה רופא. אמרתי שכן. את ליטל, נכון? אנחנו עבדנו ביחד? תזכיר לי, אני פשוט לא זוכרת. אל תשחקי איתי משחקים. סליחה? אתמול היית די בעניין. באמת? איפה? באינטרנט. אני אתן לך ללבוש את התחתונים הרטובים שלי. אני אוהבת לעשות את זה במקלחת. תבוא מחר לגינת וולפסון. תראי אותי מסתובבת. אוקיי. למה אני מרגיש כמו סוטה? נראה לי שעבדו עליך, דוקטור דוד. מה? לא, לא, לא. לא, לא. זאת היית את. את פשוט רואה אותי עכשיו, אז את מתחרטת. תגידי את זה. אני לא התכתבתי איתך. כן? איפה היית אתמול בין 6:30 ל7 בערב? זה ממש לא עניינך, דוד. בטח. זאת היית את. לפחות תודי בזה. לא. בהצלחה בניתוח. היי. היי. סליחה על הישירות, אבל ליטל? 85? נעים מאוד. אהלן.